ועצרנו באמצע שום מקום, נוסעים לפאי, כל הכביש מתפתל בג'ונגלים, אפשר להשתין בתמורה לשלושה בת, שזה 4 שקלים, קצת חוצפה, בעצם זה 40 אגורות. אוקיי. ויש גם מקולת. ואלו הסינים שנוסעים איתי כל הדרך. כן, זאת העיירה פאי. איך היא נראית? זה הגשר השני. אני לא יודע כמה אנשים יכולים להמשיך פה, היו אותי שתי בנות שפרשו על ההתחלה, איך שעברו לידי שני נחשים. הראשון היה בצבע חום והשני לא ראיתי אותו בכלל, אבל הוא טס כמו טיל. יש לנו פה עץ פפאיה, אני נמצא באמצע הג'ונגל, ואם עד עכשיו שמעתי סיפורים, כמעט נפלתי, אם עד עכשיו שמעתי סיפורים על ג'ונגלים ועל נחשים, והייתי בחוות נחשים וכולי, עכשיו אני גם נמצא בג'ונגל אמיתי, וכל מה שראיתי עד עכשיו זה היה סיפורים ונפלאות, עכשיו זה ג'ונגל אמיתי, כמו שאתם רואים. יש פה מישהו עם קטנוע שהוא עובד פה בשטח, אנחנו לא רואים אותו. פשוט גן עדן, גן עדן אמיתי. עד עכשיו היה הכל סיפורים וטיולים ותיירים, ועכשיו זה אמיתי. כן, כן, רשות שמורות הטבע בישראל, עשיתי מנוי. בדיחה, בדיחה, אצלנו זה טבע. הצחקתם אותי. אין לכם מושג כמה נחשים עברו לי ליד הרגליים. אני מאמין שאם הייתי מספר לכולם לאן הגעתי, אמרו לי אל תמשיך קדימה. התיירים היחידים שהגיעו לחניה וראו שצריך לחצות בנחל ויתרו וחזרו אחורה, למזלי יש לי נעליים עמידות למים. אני נמצא בג'ונגל, אין פה כלום, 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 כלום. העצים נראים כמו נחשים, וזה בלי לדבר על זה שכל שנייה אתה שומע רשרוש ואתה רואה נחש טס לך בין הרגליים. ממש מטורף, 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 מטורף. אני בטוח שמישהו שומר עליי מלמעלה, אחרת הייתי מת מזמן. אולי הייתי צריך לבוא עם מכנסיים ארוכות. וואו, ארוכים. רק שתבינו, אני הולך, יש לי בעיית מקל, זה הדבר היחיד שיכול להגן עליי. אני לא יודע אם זה נכון לתת מכות לשיחים או שעדיף לא לזוז בכלל. ואיך אני הפאקינג עובר פה עכשיו? כן, כן, ואני צריך להמשיך שם. זה הרגע, אני חושב שזה הרגע לומר שזה מסוג החוויות שאני אוהב, ואם תשאלו אותי לעשות, אני אגיד לכם לא, אל תנסו. פחד מטורף. זה לא מדובר רק על נחשים על הרצפה, הבעיה היא זה נחשים קופצים שיש פה בתאילנד, הם קופצים מהעצים. אתה כל הזמן בלחץ שלא יקפוץ עליך איזה משהו, מזל שאני אמיץ. מה זה אמיץ? יותר מדי אולי. לפה, זו רק ההתחלה, אני לא יודע כמה קילומטרים עבדתי, יש לי 7 קילומטרים בג'יפה הזה, וזה מזכיר לי ששכחתי גם יש פה נחשים במים. טוב, יהיה בסדר.
תאילנד. מה שיפה בתאילנד, סליחה, אני מנסה להעיף זבובים וכל מיני יצורים שעפים עליי, זה שדרך למצוא פה זה קצת קשה, יש הרבה דרכים מתפזרות לך לצדדים ואתה צריך לנחש מהי הדרך הנכונה. נראה לי שאני בדרך הנכונה, אני מאוד מקווה. אחרת אני אגיע לישראל דרך איראן בטעות. ממש לא יודע מי הנחמד הזה שהציע באתר יתושים עפים עליהם עליהם ואמרו, אמר שמומלץ להיות פה וחובה, כנראה שהוא לא היה פה, בטח לא בעונה היבשה שהכל פה מלא נחשים ויצורים חיים זוחלים לך בין הרגליים, ואני פשוט לא יודע מאיפה יבוא היצור הבא. תקראו לי בתאילנד, Welcome to Thailand, this is the real Thailand. כן כן, תמשיך לחפש את הדרך, אולי תמצא אותה. זהו, היא נגמרה באמצע הנחל, ולך תחפש מי נענע אותך עכשיו. יופי, אנחנו נמצא, אל תדאג. שיהיה לכם ברור, אני לא יודע כמה אנשים עברו פה אי פעם, לפחות בחודש האחרון לא נראה שמישהו דרך פה. כאילו יש פה מקומות שאי אפשר פשוט לעבור, פשוט אי אפשר לעבור, אתה צריך להזיז את השיחים, וצריך מצ'יטה שאין לי פה. מטורף. מטורף, במילה אחת. כן, צריך לעבור פה בשחייה. כן, דרך מאוד מומלצת כתבו, מאוד מאוד נוח, 7 קילומטרים, ותגידו לך אני יורד מפה בדיוק עם מנוף וצריך לעלות לצד שני, נהדר פשוט, פשוט נהדר. כן, אז ירדתי מפה, כן, בערך איזה 2-3 מטרים יותר גבוה ממני, על חתיכות שורשים של עצים הגעתי לתוך הערוץ של הנחל, האפיק. עכשיו אני צריך לעלות, פשוט נהדר. בוא נאמר שאני לא לוקח איתי פה לפה אף פעם אף אחד אם אני אצטרך לבוא עוד פעם, וגם למטורפים לא יודעת כמה זה מומלץ. באת להירגע, קיבלת אדרנלין כמו אני לא יודע מה. כן, אני עומד על גזע, אני אנסה לצלם בלי ליפול. ככה זה נראה. מה שיפה פה, אתה מתגבר על העניין של הנחשים, ואז אתה נזכר שיש פה גם נמרים, כי זה צפון תאילנד. מקווה שלא נשארו הרבה בטבע, למרות שזה עצוב להגיד, ואם זה לא מספיק, יש פה גם עכבישים ונחשים. נחשים זה פושטי כבר. זה הולך ונעשה יותר ויותר הארדקור, זה פשוט מטורף. תסתכלו על הפירות פה על העץ, אין לי מושג מה זה, אבל זה מגניב להלאה. והדרך שלי ממשיכה לפה. זה קטע כזה, אתה הולך ואתה אף פעם לא יודע לאן ללכת. מעבר לזה שכל הזמן רואה בזווית של העין בעלי חיים שאתה לא יודע מה הם, כי הם ילדים בשניות, ממש ממש ג'ונגל, מטורף. היחיד שאני יכול להמחיש זה את ה... לפחות קצת להראות את מה שקורה פה, כי להביא את החוויה אני לא יכול, פשוט אי אפשר לתאר את החוויה. הפחד כבר הלך, כאילו לא מפחדים כבר, אבל פשוט זה מקום מטורף, אין לי מילים, אין לי מילים לתאר את האווירה, את התחושות, את הקולות, את הדרך שאני צועד בה. זה פשוט,
פשוט לא דרך. כאילו, אני פשוט הולך בין האבנים. מדי פעם יש איזה טיפת שביל, ואז אתה מבין שאתה בכיוון הנכון. לפחות. טוב, שלום, זה אני. אחד הדברים מצחיקים פה, על כל אבן שאתה מזיז, לא נכון, לא אבן, על כל סלע שאתה עובר בדרך, אתה מתקרב, אתה רואה מיליונים של עכבישים. חוות פרפרים לקחו אותי. איזה בדיחות. כמות הפרפרים שיש פה בצבעים של... אין דברים כאלה. אבל כאילו, אני אבוא בדרך לא דרך, זה הכל. פשוט לא רוצה לחזור, אני אומר, הגעתי עד לפה. ה-GPS לא מצליח למצוא את המיקום שלי, אז אני לא יכול לדעת, לא יכול לדעת איפה אני אפילו, אבל אני יודע שאני בכיוון הנכון, כי זה הדרך לפי המפה. יש פה רק דרך אחת לכיוון המפה לענק. 7 קילומטר, 7 קילומטרים, בתוך הג'ונגל. הקטע שאין מצב שהיה פה מישהו בזמן האחרון, כי השביל ממש... לא, זה לא שביל, תסתכלו. כאילו, כן. תלך, כן, תחפש את עצמך. אני ממשיך, אני מתנשף. אין לי אוויר. רואים סימן ראשון לזה שיש פה איזשהו מקום שאני יודע לאן ללכת. עכשיו שימו לב שצריך לטפס את ההר הזה פה. כאילו, כתוב ללכת ישר. סטפ. אוקיי. שעה הליכה מפה. הבנתי אותם, בסדר? אני כבר שעתיים הולך לשלך אגב. עכשיו שתבינו רק שיש לי בעיה יותר חמורה. אז ככה, באתי לתאילנד עם שתי זוגות מכנסיים, ג'ינס ודגמח. הג'ינס נקרע אתמול, נפתח לי בין הרגליים. ועכשיו גיליתי שגם זה נפתח לי. כן. בקיצור, צריך מכנסיים חדשות. אז ככה, עד לפני רגע, אני הייתי למטה ואמרתי לעצמי, אני מקווה שמתחיל לטפס אותו, אבל אני אוויר. אם אתם רואים איזה הר אני מטפס, אין דברים כאלו. זה רק עולה וצריך לחזור למטה. צריך עוד לרדת. וואי, בטח אני נראה מה זה מטופש, אבל אני לא מבטר. כאילו, סתכלו על ההר. סתכלו על ההר. אין דברים כאלה. אין לי מילים לתאר אפילו. תראו, נעים מאוד. אני דניאל המשוגע. אני אוהב להביא את הגוף שלי ואת עצמי ליד קצה גבול היכולת. כנראה. הגעתי לשלב שאני נראה לי מוותר. אני נמצא פה על ההר. פשוט לא מסוגל לעלות יותר. אין לי אוויר. כל מטר שאני צועד אני מתמוטט. 36 מעלות בחוץ. חם. אני עם בקבוק של 1.5 ליטר בלבד, שכבר חצי ממנו שתיתי. ואני לבד. נראה לי שזה לא רעיון טוב. כל הכבוד, כל הרצון, כל האומץ. יש שלב שאתה צריך לדעת. אוקיי, I did it. גם לא להגיע לסוף, זה עדיין נקרא לנצח. לנצח את עצמך ולהוכיח שאתה יכול. להוכיח שאתה יכול לדעת לעצור. לעצור כשאתה אומר, זהו. עד פה אני מסוגל, מפה אני אבוא עם אנשים אחרים אולי. אבל עכשיו, לפי שנראה הדרך פה עם כל הצמחייה, שלא דרך פה איזה בן אנוש לא יודע כמה זמן, וחם, ואני בקושי נושם, נראה לי שהגיע הזמן לעצור. אז אני חוזר חזרה. תודה רבה. בוא נאמר שעם הצמחייה, עם הנחשים, עם בעלי החיים אני מסוגל להתמודד יפה מאוד. גם אלה שאני לא רואה, וגם כאלה שכן ראיתי, אבל... עם זה שהגוף שלי אומר לי תעצור, כי זה ההר שצריך לעלות, וכבר אין לי כוח. ויש לי רק חבילה של קוקוס קטנה כזאת, שאוכלים אותה כמו חטיף, יותר קטנה מביסלי הכי קטן שנותנים לילדים. נראה לי שזה מספיק להיום, להתחשב בזה שאכלתי רק שתי פרוסות של לחם. אז כמות האנרגיה שלי בגוף כרגע ניזונה מהשומנים נטו. מזל שיש לי הרבה שומנים לסחוף. אני חוזר. הקטע הוא... כשאני מתחיל להתגעגע עכשיו לג'ונגל למטה עם כל החום שיש פה, והקטע הוא שמניסיוני עם הרולרבלדס, מה שצריך לעלות צריך גם לרדת. נשמע כיף לרדת, בואו נראה אתכם יורדים, זה יותר קשה מלעלות, זה חלק בטירוף וזה קשה, ואין פה מדרגות, יש פה רק חול. טוב, אני חוזר אליכם לשידור.
עכשיו מה שמעניין זה אני. עזבו את הטבע, עזבו את העולם. עד לפני רגע, אני ניתרתי פה כמו סוס, כמו איילה. קושי הולך. אני מפורק. אני חושב שעשיתי חכם מאוד שעצרתי. הלאה. כמה זוחלים יש פה, זה מטורף. אין לי אוויר. זה מטורף. מי שלא תאר את זה. זהו. עד כאן השידור. אני חוזר לקטנוע. בוא הגיבור והחכם והמנוסה שיגיד לי שפה עוברים. שפה עבר מישהו בזמן האחרון, כן? בסדר. ממש. הוא מזל שיש לי וידאו. אוח, אלוהים. רק זה יכול להמחיש את הפלא. תסתכלו פה על העץ. מלא פטריות. מטורף. יפהפה. אני אעשה עוד קצת צילומים. זה להמחיש את השטח. אתם מבינים? כאילו, אתם מבינים איפה אני? אתם מבינים? כי אני עוד לא מעכל את זה. פשוט לא מעכל. כאילו... כאן, כאילו, כאן. זה המעבר. כרגע עברתי באיזשהו מקום שהייתי צריך לזחול כדי לעבור מתחת לשיחים. לזה הם קוראים דרך של 7 קילומטרים. טיפוס אל ההר, להגיע אל הנהר. סליחה, להגיע למפל. אני הולך משהו כבו... אני הולך משהו כבו 3 שעות. ותבינו שלא פגשתי אדם אחד, כאילו, אין פה אנשים. והכי קטע זה שאתה מנחש לאן אתה הולך גם, כאילו, אני יודע שצריך ללכת ליד הנהר, ליד הנחל יותר נכון, זה לא הנהר, אבל איזה כיוון? מאיפה? מה? מי? אין כלום! כאילו, למעלה לטפס? לא, נראה לי מפה. ממש ככה. אוקיי. I didn't made it. חזרה ושימו לב, מצאתי פה כמה בפלו שעובדים פה. שימו לב, זה יופי, אומנם המסכנים קשורים. אבל תראו איזה חיות מקסימות, תראו איזה מקסימים וחמודים. ואתם רוצים להגיד שאתם רוצים לאכול את הדבר המסכן הזה? לא מספיק הוא קשור ומעבידים אותו כמו עבד ומתעללים בו? תראו איזה יופי. תראו איזה טבע. לפחות הקטנים משוחררים, הם ממש התלהבו ממני. ממש ממש אוהבים אותי, בואו נעשה לכם קצת קלוז-אפ. תראו איזה חמודים, תראו. זה אני שעושה את הקולות. שוק של פאי, קניתי לי מלא פטריות ב1.5 שקל. מוכרים פה הכל, אפילו צפרדעים שהוציאו להם את הקישקה ומוכנים לאכילה. מדהים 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 ממש. נראה לקטנוע, כמו שאתם רואים, זה הקטנוע שלי בוורוד. חוקי תנועה פה זה המלצה בלבד, אבל עדיין כמעט ואין תאונות, כי הם נוהגים עוד צורה מחושבת, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו. אנחנו נסתכל למעלה, ברמזור, יש ספירה של שניות לאחור, עד שהרמזור מתחלף.
אותו דבר יש בצד השני לאלה שיש להם ירוק, ככה שכל אחד יודע מתי יש לו לעבור ומתי מתחלף הרמזור. מאוד פשוט ועוד מגניב. זה אחד המפלים הקטנים, זה הזרזיף, אוקיי. יש פה את המים, גשר של במבוק, לא ממש במבוק אבל גשר. זה מהצד השני. ממש רואים את המפל, הוא מגיע משם. סרטון קצר של המקדש שאני עולה אליו, זה נקרא בודה על ההר, על הגבעה, ממש בקצה ההר, ועולים במדרגות או בקטנוע, אני חצי ירד ברגל, יש עוד קצת מדרגות ואני למעלה, אוטוטו. זה הנוף של פאי, אבל מסתבר שלא הגעתי עדיין לבודה כי הוא נמצא עוד הרבה הרבה יותר למעלה. לשם שינוי קניתי נעלי אצבע, אבל עוד לא נעלתי אותם, זה עוזר לי כי פה כל דקה צריך להוריד את הנעל בשביל להיכנס למקדשים או לדרוך על הרצפה. ככה נהוג. מיליון מדרגות. הגעתי. זו הדרך. יום חדש, מצאתי פה עוד איזה מפל מים שמופיע על המפה. היה כתוב שזה ממש מגלשות מים וכנראה שזה נכון. יש פה מלא מקומיים שגולשים על זה פשוט כמו במגלשות מים, ממש כמו בלונה גל או בממדיון או מה שזה לא יהיה. ראיתי פה שני חברים שנכנסו לתוך הג'ונגל ונעלמו, אבל מסתבר שהם בחיים עדיין. זה המפל הקטן, יש עוד אחד יותר גדול, תכף נגיע אליו. זה המפל השני. כולם באו עם בגדי ים ואני לא, ממש מדהים.
יש לי פה פרה, וכמו שאתם רואים היא מאוד נחמדה, מאוד נחמדה, אפשר ללטף אותה, אם לא בארץ, לפחות פה אין אותי ללטף אותה. תראו איזה חמודה, רק שהיא לא תוריד לי איזה לחמה. רואים אותי? ללטף את הפרה? חמודה! שלום! זקנה שלי, הולכים לאכול אותך בסוף. אני אוהב לטייל, זה נחמד לטייל, אבל הכי כיף זה ללכת לדרכים שהם לא לתיירים, פשוט מאוד. היה פה איזה שלט שאומר שיש פה איזה מקדש. אז החלטתי לעלות, הקטנוע לא סחב את העלייה, פשוט דחפתי אותו עם הרגליים, הצלחתי בסוף להגיע. זה הקטנוע שלי. בסוף הדרך יש פה מין סככה. אני לא רואה פה נזירים, אז אני לא יודע אם בכלל מישהו גר פה. אבל זה המקדש, מקום מפהפה. אילו הייתם יכולים לראות את הנוף מסביב, פשוט העצים והצמחייה מסביב מסתירים, אז לא מאוד ממש ניתן לראות אותו. אבל הכל הרים, נראה לי שבצד השני יותר רואים את זה. שם למטה רואים את היישוב. אומר הגשש, אי שם, בדרכך לאי שם, מצאתי מקום מאוד מעניין, מזכיר קצת מהסרט אבטאר את עץ הנשמות. ממש נחמד, אין לי מושג מה זה. נראה כמו מקדש של האלים שלהם או משהו כזה. מלא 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 בתים קטנים כאלה שבנויים על כלונסאות, על עצים, אני לא יודע מה זה אפילו. ועליהם כל מיני ניילונים עם פרנזים כאלה ופרחים, ויש שם פילים וכל מיני דברים מוזרים. אני מניח שזה מקדשים. התחנה הבאה, הכפר הסיני. אומרים שנשתמר פה הכל ממש כמו בהיסטוריה. הכל פה סינים. שוב הקטנוע שלי, הכל בסינית. מעניין שיש פה מטיילים גם מסין, שזה הכי יפה. יש פה כל מיני דוכנים, בתים שבנויים מחמרה וקש. מאוד מעניין, המחירים שלהם קצת מופקעים הייתי אומר. תקעו לי 150 בת על איזה תליון קטן. זה הדרקון וזה איזושהי אבן שכנראה יש עליה איזה משהו מיוחד. פה יש לנו דוגמה יפה. לבית שעשוי מחמרה. כן, כן, ממש כמו שאתם שומעים. חמרה מעורבת עם קש, שזה מין טיט או whatever it is. זה שבע לבנים. מסתבר שכל הבתים פה אותו דבר. ננסה שוב לצלם וידאו נסיעה, תוכלו לראות את הדרך, כמה שמיוחד פה. Thank you.
Hello. בדיוק כשתיארו את פאי, אמרו שאפשר ללכת לאיבוד במובן החיובי ביערות מסביב, בג'ונגלים. זה ממש ככה. פשוט אתה נכנס לאיזה שביל, ואתה מוטה את עצמך עם עצמך, עם החרה של הפילים, דרך אגב, by the way, ואתה מטיין, אין פה אף אחד, אתה לבד. והכי מגניב והכי יפה פה, שאתה בטוח, אתה מרגיש בטוח. יש לנו מקומות מאוד יפים בישראל, אבל נראה אותך הולך לבד לטייל בשטח, בלי שיהיה לך שם איזה משהו בטוח, ובלי לפחד שאיזה טרוריסט ירצה להשמיד אותך, או יחטוף אותך, או יעשה לך איזה משהו רע. וזה מה שיפה פה באמת באזור הזה. לא משנה מה ומי ומות, תמצא את הבן אדם הכי הזוי, הכי עני, הוא לא יתקוף אותך. יער הסלעים, יער האבנים של פאי. נכנסתי לאיזה חור, אין פה נפש חיה. פעם באמת נראה לי שאין פה נפש חיה, גם לא חיות. אולי קצת יצורים כמו דברים מעופפים או זוחלים בתוך האדמה, אבל אני לא רואה אותם, אז הכל בסדר. הבאים, הפעם זה לא מקדש, הפעם מדובר פה בקרימטוריום. כן, אתם יודעים שאצל התאילנדים לא קוברים את המתים, אלא שורפים אותם. אז פה יש קרימטוריום, לצערנו אף אחד לא מת היום, אז אין לנו פה אפשרות לראות את ההלוויה עצמה ואת הטקס והכל, אבל ככה זה נראה, זה די מיוחד. זה נראה די דומה למקדש, רק שזה קטן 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 ויש למעלה ארובה. ופה בעצם כנראה, האמת שפה יכול להיות שהיה עוד מזבח, הייתה עוד גופה, היה עוד מקום למשרף, לשריפות, אולי זה היה הקודם, אבל זה החדש. בטח אנחנו מכירים את זה מסיפורים של אושוויץ, אז ככה זה נראה. זה הקרמטוריום. טיול אגב החום פה, ממשיכים את הטיול אגב החום פה, הוא משהו הזוי, הוא לא מציאותי בכלל. אתה מגיע לאיזשהו סמל שיש לך דגל של בודהיזם, ואז הוא אומר, רבותיי, המקום בטוח, יש מקדש בהמשך הדרך. אז עליתי, הגעתי לבודקה הזה. אז תמיד יושב ככה על גבעה, על קצה הר. פשוט נהנית, אתה נכנס פנימה, יש לך פינה של צל, אני לא הבנתי בדיוק מה הרעיון של הדבר הזה, אבל זה ככה זה נראה. בפנים יש לך פשוט כיסאות. אתה יושב, מסתכל על הנוף. ככה. תענוג.